זה מה שקרה אתמול בטבריה, רגע לפני פתיחת חנות חשמל חדשה, שהחליטה למכור מכשיר DVD רק ב10 שקלים. הבעלים והמנכ"ל אייל בן אליעזר, שלום לך. שלום וברכה. אני מבין שמכרת כל מכשיר במשהו כמו 10 שקלים. אמת לאמיתה? בוא תסביר לנו את ההיגיון הכלכלי שעומד מאחורי זה. תראה, אנחנו מכרנו 1,186 מכשירים. אם תיקח את הסכום שהקצבנו לעם ישראל, אנחנו בסופו של דבר יצאנו מורווחים. ואיך? הפרסום עשה את שלו. יש 1,186 משפחות היום במדינת ישראל שיש להם DVD בבית, שהם יודעים שהם רכשו אותו בחשמל הסיטונאי. אף פרסום שהייתי עושה בשום מדיה, ב-120,000 שקל, לא יכול להגיב לי את התוצאות שיש לי עכשיו. כלומר, אתה אומר, במקום לפרסם בסכום אסטרונומי, המצאת איזשהו גימיק שגרם ככה לציבור להכיר את החנות החדשה שלך שם. אתה קורא לזה גימיק, אני קורא לזה לצאת מהקופסה. כולל אגב השיחה הזאת, שגם שווה לך כמה גרושים. כל דבר שווה משהו. אני אפילו לא האמנתי שאני אגיע למצב הזה שזה יהיה עד כדי כך. הופתעת מההתנפלות? תשמע, זה לא רק אני הופתעתי, כולנו הופתענו. אנשים עקרו דלתות, היה פשוט בעלה. הייתה בעלה, זה לא היה משהו רגיל, לא ציפינו לזה. אף אחד מאיתנו מהצוות לא ציפה לדבר כזה. עד כדי כך. מה, היה שלב שניבלת מזה? חששת שם? שפתחנו את הדלת בשעה 3, אחרי הפתיחה שראש העיר חתך את הסרט, אני פשוט לא הבנתי מאיפה זה הגיע. ראיתי בחוץ מאות אנשים, אבל אחרי זה, בשעה 3, שפתחנו את הדלת, כבר היו אלפי אנשים. המתחם, שהוא מתחם טוב, הוא מתחם בתוך ביג פוריה, שהוא מתחם מוצלח, אנחנו הבאנו לו שם מעל 15,000 איש. היה פשוט פיצוץ. אגב, מאיזה תוצרת מכשירי ה-DVD האלה? ה-DVD הוא DVD של חברת סילבר, הוא DVD שהיה לו USB, MP3, DVD מתקדם, זה לא... כן, אבל בינינו, משהו קוריאני כזה, לא? כן, משהו כזה קוריאני, אבל משהו טוב, לא משהו סתם. ומכרתם את כל המכשירים, אני מבין, באותו ערב. את כל המכשירים תוך 3 שעות ו20 דקות. אם היית רואה מה קורה בחנות, לא היית מבין. זה משהו תופעה של... לא היית בענף החשמל, אני בענף החשמל מעל 20 שנה, לא ראיתי דבר כזה. בא לך אגב לשתף אותנו בפדיון של היום הראשון בטבריה? זה דברים ששמורים ממי, אני לא אוהב לשתף את הדברים האלה. אוקיי, אבל אתה לא מתלונן, אני מבין. אני לא מתלונן, אני שמח, אני מאושר. אתה יודע, הדבר שהכי עשה אותי מאושר זה ש1,186 משפחות יושבו אותו עם DVD בבית ב10 שקלים. אגב, כמה עולה עמוד בעיתון יומי לצורך ההשוואה בכל מה שקשור בפרסום? בדקת? כן, מאחר אני בעמוד יומי, העלות של עיתון כזה, מחר כולם יראו אותי בידיעות אחרונות, בעמודי החדשות, עמוד כזה עולה בסביבות 50,000 שקל. אוקיי, אייל בן אליעזר, תודה רבה. לא דבר, שיהיה לכם חג שמח, חג אורים לכל עם ישראל. גם לך, כל טוב. תודה רבה. פרשננו הערב, חגי גולן, עורך גלובס, ויובל בן זאב, מנהל המחקר בכלל פיננסים. לילה טוב לכם. חגי, נכון, מדובר בגימיק, אבל יש מאחורי זה היגיון כלכלי. תשמע, קודם כל זה מאוד מזכיר לי את הסיפור של רמי לוי, עוף בשקל. אבל יש פה איזשהו הבדל מאוד גדול, מכיוון שהצרכנים שנכנסים לרשת של רמי לוי וקונים עוף בשקל, באותו זמן יש מלא מוצרים על המדפים, ומן הסתם הוא עושה את החשבון, שברגע שהם קונים עוף בשקל, הם גם קונים מוצרים אחרים, והוא בעצם מתקזז על העניין הזה. פה הסיפור הזה לא ממש ברור לי, מכיוון שהאנשים האלה נכנסו, קנו DVD ב10 שקלים, אני מניח שהם לא, יחד עם זה, קנו גם איזשהו מכשיר LCD או איזושהי מכונת כביסה בדרך, ואם כן, אז בטח בשוליים. הוא בעצם רצה להשיג את הפרסום. אני לא יודע כמה באמת הפרסום הזה יחזור אליו אחר כך בצורה כזאת שהצרכנים יגיעו וירכשו מכשירים אחרים. אבל מי יודע מה? אתה יודע מה? יכול להיות שהוא החכם ואנחנו הטיפשים. יובל, דבר איתי רגע על האסטרטגיה של שיווק בהפסד. טוב, האסטרטגיה הזאת של לוס לידר היא אסטרטגיה מאוד מוכרת מתחום השיווק. בוא, אני דווקא חושב שהוא עושה מהלך מעניין מאוד ובאמת מחוץ לקופסה. ב100,000 שקל כל בן אדם באזור טבריה, עפולה,
נצרת עילית מכיר את החנות הזאת היום. 15,000 אנשים באו לראות, 1,000 יצאו עם מכשיר DVD שחצי מהם לא היו צריכים את המכשיר הזה. יש פה חדירה מאוד משמעותית לתודעה של הצרכן באזור הספציפי שלו, וכל האסטרטגיה הזאת באמת של לצאת מהקופסה, לתת משהו שלא היה אתמול, היא בהחלט חדשנית. דרך אגב, אם מחר יעשה את זה תרגיל דומה, חנות מתחרה, זה כבר לא ימשוך את אותו פרסום, הוא כבר לא יקבל את הדאבל ספרד בידיעות אחרונות או את החשיפה אצל שרון גל, ובמובן הזה הראשוניות, ההקדמה של השוק, היא בהחלט צעד שהוא מעניין, וכאמור, בעלות של 100,000 שקל, חנות מהסוג הזה יכולה לספוג עלויות שיווק כאלו. אוקיי, העיקר שהצרכן יהיה חכם וידע שזה גימיק, ואתה יודע, לקחת את זה באיזשהו ערבון מוגבל, אם כי זה לא רע. מצד שני, ראית את ההתנפלות, זה היה דבר מדהים. אוקיי. אבל אל תענו על זה, כי אין לנו הרבה זמן. חוץ לקופסת ה-DVD. נחזור אליכם בהמשך, תודה בינתיים. אם תהיתם, אלי רייפמן ממש לא מתחרט על המיילים הקשים שכתב לכונס הנכסים שלו, כמו נציג גרוע והשטן, טפיל ומוצץ דם, וגם אין סיכוי שהוא יעמוד בדדליין של בית המשפט. מיד שיחה מהבטן מרתקת עם האיש שלא מפסיק לחולל מהומות, אבל קודם כל בואו נזכר בעלייתו